לכם וערב טוב. על פי הערכות בישראל, ארגון דאעש בעזה לא רק יורה טילים ומאתגר את חמאס, אלא גם מנסה להניע את האינתיפאדה בשטחים. קשר אינטרנטי שנוצר בין דסק הערבים בחדשות 10 לנציגי דאעש ברצועה שביקשו תרומות, העלה מדריך לטרוריסט המתחיל. הוראות מפורטות כיצד לדקור, להכין פצצה ביתית ואפילו כיצד לארגן פיגוע הרעלה. עם התחקיר פרשננו לילי נערבים, צבי יחזקאל. דאעש בעזה ועכשיו בשירות האינתיפאדה הפלסטינית. לארגון המדינה האסלאמית בסוריה ועיראק יש סניף פעיל בעזה, שלמרות שהחמאס מנסה למנוע את פעילותו ברצועה, הנה כאן מדריך מטעם דאעש ברצועה כיצד להתגייס לאינתיפאדה הפלסטינית ונגד החמאס. דרך הודעה שפרסם דאעש בטוויטר הגיע לידינו המדריך הזה, שמפרט בהוראות מדויקות כיצד להפעיל טרור על כל סוגיו. תחילה על הדוקר הפלסטיני, כיצד יש להחזיק את הסכין, ובאיזה אזור בגוף יש לדקור. במדריך דאעש ברצועה מסופר כיצד להכין מרעום לחומר נפץ מסוג פרי אצטון מתוצרת ביתית. קנה בבית המרקחת מחטא בשם מי חמצן, פיצוץ יכול להביא לקטיעת יד וליותר מכך, ההוראות המפורטות הנה כאן בתמונות. דאעש שגם ידוע בניסיונותיו לבצע פיגועים קימיים, שולח את פעיליו בעזה ובשטחים לייצר סם מסוג ריצין. כיצד משיגים ריצין? קונים זרעי קיקיון או שכותפים אותם מהעץ, מוסיפים אצטון בבית מרקחת, הסם פועל במהירות במגע עם אדם או עם האור ומביא לחנק ולמוות. מצוינים גם כלי נשק שנמכרים בעזה, החל מקלצ'ניקוב ב$2,500, מקלע ב$5,500 וטיל RPG נגד טנקים ב$3,000. פורסם בטוויטר תחת הכותרת ציידו אותנו בנשק, כך חתמו אנשי דאעש בעזה. הם חיפשו תורמים. במייל הזה כתבנו להם שאנחנו מעוניינים לתרום לדאעש, ואחרי שווידאו איתנו שאנחנו מספיק שונאים את חמאס, נכתב כך: אני רוצה לתרום לכם ככל שאוכל, דווחו לי כיצד אעביר לכם את הכסף באופן בטוח. דאעש בעזה עונים, תודה לך על הלהט הדתי, אפשר לתרום לנו באמצעות כרטיסי קש-יו או און-קארד. כן, מערכת העברת הכספים לדאעש היא בשירות האינטרנט, בשירות בנקים ערבים, חלקם בבעלות סעודית, והכסף מגיע הישר לדאעש ברצועה. דאעש, על פי הערכות, מגיע לכ-15% מתושבי רצועת עזה, פוטנציאל ואתגר אדיר מול חמאס. إلى طواغيت حماس وأنتم وفتح وكل العلمانيين زبد يذهب مع زحفنا ستحكم الشريعة في غزة رغما عنكم. כעת בגיוס הכספים ובהשראה לאינתיפאדה הפלסטינית, דאעש בעזה עולה כיתה. המאבק הלאומי של הפלסטינים מזמן כבר עבר להשראת דאעש, בין אם דרך הסכין או התרומות, או המדריך הזה לפיגועים בשיטות אחרות ומוכרות מאזורים אחרים. תשהדן גזת דמאء ولا تشهدن غزة أشلاء نعيدن الكرة. צבי יחזקאלי, ערב טוב. ערב טוב. והפעילות הזו מתרחשת בעזה למרות שחמאס מנסה להילחם בה. נכון, עד כמה זה קל, זה פשוט מרתק לראות את העברת הכספים. זה דרך בנקים סעודים, זה דרך רשתות באינטרנט. התחקירן שלנו, עידו פרוינד, שהתכתב עם אנשי דאעש, תאם איתם את איך להעביר את הכסף, ואז אנחנו רואים שזה בעצם דרך בנקים סעודים. זאת אומרת, הטענה שסעודיה כן עוזרת לדאעש במימון שלו, שהוא הפך להיות ארגון הטרור העשיר בעולם, זה לא מופרך, זה עובר דרך הצינורות. והמעניין לראות שחמאס לא יכולים לעצור את זה. על פי הערכות בישראל, 15% מהכוח של רצועת עזה זה בידי דאעש, וזה רק גדל. זה לא רק אנשים על טנדרים, זה רעיון שצף, ואפשר לראות שהוא משתמש באופן הכי יעיל. פעם חשבנו שחמאס משתמש יעיל באינטרנט. בואו נראה איך דאעש עושה את זה. יעילות, כסף, ארגון הכי עשיר, וכנראה גם אחד המתחזקים בזירה הפלסטינית שרוצה לקחת פיקוד על האינתיפאדה. צבי יחזקאלי, תודה רבה. תודה.